שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ של אלוניקום, והיום אני בסמסונג ובאתי לעשות לכם סקירה על המכשיר הכי מעניין של סמסונג. כמו שאתם יודעים, יש לנו פה את האולטרה, את הפולד ואת הפליפ. אנחנו ניגש ישר לסקירה על הזי פולד 8, כמו שאתם רואים פה מצוגה והוא נפתח, אבל עזבו, לא מה שנעשה לכם פה סקירה, בואו ננסה את הדבר האמיתי. מפה בחנות של סמסונג, ובואו נראה מה יש לנו פה. אז יש לנו את הגלקסי פולד 8 בצבע שחור. אני אעשה לו איתכם אנבוקסינג ואני אגיד לכם מה דעתי עליו. אז אחרי שחזרנו בלי לבזבז הרבה זמן, אנחנו נעשה אנבוקסינג. לפני כן אני אגיד לכם שקניתי את הכיסוי הזה, שהוא לא נראה מי יודע מה יפה, הוא לא מפונפן כמו הכיסויים היקרים של סמסונג, אבל הוא מאוד פרקטי. זאת אומרת שהצדדים שלו מאוד מאוד חזקים וסופגים את המכה עם הטלפון נופל, והוא גם מאוד נוח פה בצדדים לאחיזה. אחרי שאני אשתמש איתו כמה זמן, אז אני אתן גם את הנקודה הזאת. אם אהבתם את הסרטונים וגם את זה, אני אשמח אם תעשו לייק וסאב, ואם יש מישהו שהסרטון הזה יכול לעזור לו, תעשו שייר. כמו תמיד אני עושה פתיחת קופסה, אני אחר כך אעשה סקירה אחרי שאני אשתמש בו כמה זמן, וכמו תמיד אני אומר את האמת, רק את האמת, את הדברים הטובים, את הדברים הפחות טובים, למי מתאים הטלפון לפי דעתי ולמי לא מתאים הטלפון, ככה שתדעו לקבל את ההחלטה אם כדאי לקנות אותו או לא כדאי לקנות אותו. אז בואו נפתח אותו יפה יפה לאט לאט, ככה שתחוו איתי גם כן את הפתיחה הראשונית. נפתח כרגע רק צד אחד כדי לחסוך בזמן. אני יודע כמה זה חשוב שהסרטונים יעלו בזמן, כי הטלפון הזה הוא רק יצא. מה יש לנו פה עוד מפריע? המדבקה הזאת על הקרינה, נוריד אותה ונפתח לנו טלפון. וואו, הוא נראה קטן, קומפקטי, ווואו, זה לא משהו שהיה לי עד עכשיו, וזה מאוד מעניין. ככה הוא נראה, מאוד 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 דק. וואו, מאוד דק, גם מאוד קל יחסית. נשים אותו רגע בצד, בואו נראה מה עוד יש לנו פה. אוקיי, פה כרגיל יש לנו סיכה וכבל טעינה. לא עולה אתכם בזה, זה הדברים הקלאסיים שיש בכל המרזים. אין פה משהו מיוחד, אין פה איזשהו כיסוי או ראש מטען או משהו כזה. גם רובנו לא צריכים, יש לנו את זה מטלפונים קודמים. ואחרי שעברנו לטייפ C, גם משתמשי אפל, אין באמת צורך לקנות לפי דעתי ראש מטען. ואנחנו נסיר את הלוט ונראה פה, וואו, נראה מעולה. אני כבר שם לב, בואו רגע נקפל אותו, שהוא מאוד מאוד דק ומאוד קל יחסית לטלפונים מתקפלים וגם טלפונים קודמים. בסך הכל בסביבות 200 גרם עם סוללה 4800, זה נתון מאוד יפה. טיפ חשוב, ראיתם שהורדתי פה את המגן מסך שהגיע, יש פה עוד מגן מסך מודבק, אז סמסונג אומרים לא לגעת בו, שלא יהיה טעויות כמו שהיה בפולדים הראשונים, שאנשים גם הסירו את המגן מסך המקורי שהיה שם ובעצם הרסו את המסך. אז אחרי שהורדנו את זה, אני אוריד גם את זה, אני אדליק אותו, אפעיל אותו, אכתב אותו, אשתמש בו קצת, ובסרטון הבא אני אגיד לכם בדיוק מה אני חושב עליו, איך הוא ביום יום, איך הוא
מבחינת הסוללה, אם היא מצליחה להחזיק מעמד, איך המסך באור יום, ובגדול איך התחושה עם טלפון מתקפל. כזה מאוד נחמד, קוראים לו פספורט, כי הוא נפתח ונסגר והוא בגודל של פספורט באמת. נראה באמת עם הבליטה פה מאחורה של המצלמות באמת מציקה. וכל מה שאני אמצא לנכון להגיד לכם, אני אגיד לכם בסרטון הבא של הסקירה וחוויית השימוש. עד כאן האנבוקסינג. אם אהבתם, כמו שאמרתי, אני אשמח אם תביאו לי לייק ותביאו לי סאב ותשלחו את הסרטון הזה למי שנראה לכם שזה יכול לסייע לו. עד הסרטון הבא, להתראות.